אז אנחנו נדבר היום על ראש השנה. דברים פשוטים, אבל נצרכים מאוד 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 מאוד. אז קודם כל, מה זה היום הזה? ראש השנה, מה קורה ביום הזה? אז יש רמב"ן מאוד מאוד יסודי, והרמב"ן אומר ככה. שנו רבותינו, זה גמרא מסרת ראש השנה. שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אחד של צדיקים גמורים, ואחד של רשעים גמורים, ואחד של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו, נכתבים ונחתמים לחיים. לא זכו, נכתבים ונחתמים למיטה. עד כאן זה הגמרא, מסרת ראש השנה, שאני חושב שכולם מכירים אותה בנוסח כזה או בנוסח אחר. שלושה ספרים נפתחים, ספרם של צדיקים לאלתר לחיים, ספרם של רשעים למיטה, ובינונים שתלויים ועומדים, וביום כיפור זה הם יסגרו או לפה או לפה. מבאר הרמב"ן. זה שאמרו חכמים בצדיקים גמורים שנכתבים לחיים ורשעים שנכתבים למיטה, על איזה צדיקים ועל איזה רשעים מדובר פה? לא צדיקים שאין להם עוונות ולא רשעים שאין להם זכויות. ספרם של צדיקים וספרם של רשעים זה לא הכוונה אנשים רעים, ספר של אנשים רעים וספר של אנשים צדיקים. לא זה הכוונה. והראיה שכמה צדיקים מתים לאלתר וכמה רשעים מאריכים ימים בשלווה. והכתוב צווח, כן, כתוב בקהלת, אשר יש צדיקים שמגיע אליהם כמעשה הרשעים, ויש רשעים שמגיע אליהם כמעשה הצדיקים. אנחנו רואים אנשים רשעים, אנחנו לא מבינים מדוע דרך רשעים צלחה. צד שני, רואים צדיקים שמתייסרים בייסורים ומתים לא עלינו. אז אומר הרמב"ן, זה ודאי שמה שכתוב, ספרם של צדיקים וספרם של רשעים, זה לא הכוונה ספר של אנשים רעים והספר של אנשים צדיקים. הצדיקים נכתבים לחיים והרשעים למיטה. לא זה הכוונה. אלא כך היא עמידה. יש עוונות שדינו של הקדוש ברוך הוא ומשפטיו הצדיקים להיפרע עליהם בעולם הזה. יש עבירות שמקבלים את העונש בעולם הזה. ויש מהם שהדין להיפרע בעולם הבא, ויש כאלה שזה מחכה לאחרי העולם הזה, לעולם שיבוא אחרי העולם הזה. אותו הדבר, גם הזכויות, וכן הזכויות יש מהן שבעל הגמול הקדוש ברוך הוא משלם שכרן בעולם הזה, ויש שמשלם שכרן בעולם הבא. יש מצוות שמקבלים פה שכר, חלק מהשכר, משהו, ויש דברים שמקבלים לעולם הבא. וכשאדם חוטא כל השנה, הוא מתלכלך בעוונות, הוא מתענף בחטאים, הוא מתגלגל בפשעים, ועושה גם כן צדקות ומעשים טובים. אדם, אנחנו כולנו, אנחנו עושים גם מעשים טובים, וגם מעשים רואים, עושים גם וגם. ומגיע ראש השנה, ובאין כה מעשיו לפני אדון הכל, כל המעשים באים לפני בורא עולם, והוא שופט אותנו. הוא יתברך שמו, שוקל אותן מעשים אלו כנגד אלו. והצדיק שהוא צדיק גמור, ממש זוכה לחיים. אם יש לי צדיק שהוא צדיק גמור, ממש מושלם, זה ממש זוכה לחיים. וכן הרשע, שדינו נותן לשלם לו שכר טוב בעולם הזה על מעשה הטוב שעשה, נכתב ונחתם לאלתר בראש השנה לחיים. ואם יש אדם רשע, רשע גדול, אבל גם לאדם רשע יש מעשים טובים שהוא עושה. לפעמים המעשים הטובים שהוא עשה מזכים אותו לחיות טוב בעולם הזה. את המעשים הרעים שלו הוא יקבל בעולם הבא. את המעשים הטובים שלו הוא יקבל בשכר בעולם הזה. הוא נכתב בספרם של צדיקים. כי ספרם של צדיקים זה לא הכוונה הספר של האנשים הטובים, אלא הספר שיצאו, כן, שמקבלים שנה טובה. למה הם מקבלים שנה טובה? יש אחד, כי הוא צדיק, ויש אחד, הוא מקבל שנה טובה דווקא בגלל שהוא רשע. כי את כל המעשים הטובים, הקצת שהוא עשה, הוא יקבל שכר בעולם הזה. כלומר, שפוסקים לו חיים ושלווה ואושר ונכסים וכבוד, נמצא זה צדיק גמור בדינו. בדין הוא יצא, האם הוא מקבל שנה או לא מקבל שנה? מקבל שנה כמו צדיק. זה יצא צדיק גמור בדינו. והרשע שהוא רשע גמור מכל צד, נחתם לאלתר למיטה. אם יש רשע גמור, הוא יקבל מיטה מיד. אבל יש גם צדיקים שהם גם נכתבים בספר של הרשעים.
וכן בעל המעשה הטוב, שנכשל בעבירה אחת, בלבד, ונהנה שאליה למיטה, יכול להיות אדם צדיק גדול, אבל יש לו גם עבירות. בורא עולם לא רוצה לשמור לו את העבירות לעולם הבא. אז הוא יזכך אותו בעולם הזה. נכתב ונחתם לאלתר בראש השנה למיטה, זאת אומרת, הוא נכתב בספרם של רשעים. מה הכוונה של רשעים בדין? אלה שיצאו כביכול לא זכאים בדין לשנה הקרובה. כלומר, שימות בשנה הזאת, או שיחיה בתחלואים רעים, חיי צער ואיסורים. זאת אומרת, תהיה לו שנה או שחלילה מתים, או שיש איסורים, מה שלכולנו יש, למי אין צרות, כאלה, אחרות, השם ישמור. ונמצא זה רשע גמור בדינו. אף על פי שזה צדיק וזוכה לחיי העולם הבא, הוא צדיק, הוא יקבל עולם הבא גדול מאוד, הלוואי עלינו העולם הבא שלו. אבל בדין, בדין של השנה הקרובה, הוא יוצא כמו רשע. בספרם של רשעים, הוא יזדקך, יהיה לו תיקונים השנה הקרובה. והראשון שזכה לחיים, רשע גמור ועובד לגמרי. הרי הרשע, הוא יקבל חיים טובים בעולם הזה, אבל העולם הבא אוי ואבוי לו. ויש רשע אחר, שהוא רשע גמור, הוא עובד גם פה וגם שם. עד שיהיה גדול שבנביאים, כשנידון על חטא אחד קל ונענש עליו, נקרא בכאן רשע גמור. זאת אומרת, ספרם של צדיקים וספרם של רשעים זה לא הכוונה אנשים טובים ואנשים רעים, זה לא הכוונה. אלה שיצאו צדיקים בדין ואלה שיצאו כביכול רשעים בדין. צדיק בדין, הכוונה היא שהוא צדקו אותו, אמרו לו, קח שנה טובה. למה תקבל שנה טובה? תלוי. יש אדם בגלל שהוא צדיק גדול מגיע לו שנה טובה, ויש אדם דווקא הוא רשע גדול, אבל גם, איך חז"ל אומרים, רשעים שבהם מלאים מצוות כרימון, יש מה לתת להם, ולכן אם מישהו רואה כל מיני רשעים ש... חוגגים, לא לקנה, לא לקנה. וכן זה שאמרו חכמים לחיים ולמיטה, מה שאמרו חיים ומוות, זה לא הכוונה לחיות או למות דווקא. זה לא דווקא בימים, אלא כל העונשים שבעולם הזה, נגעים ועוני, מיטת בנים וכיוצא בהן, כולם כינו אותם חכמים בשם מיטה. הכוונה היא מיטה, הכוונה היא דברים רעים. לא משנה מה, לא הכוונה דווקא למות. ואותו דבר גם כן, הדברים הטובים, זה לא הכוונה דו רק לחיות, אלא חיים טובים ואושר וכבוד וכולי. עוד דבר אומר הרמב"ן, זה הדין שאמרו חכמים שכל אדם נידון בראש השנה, אינו אם יזכה לגן עדן ולחיי העולם הבא, או אם יתחייב לגיהנום ואבדון. בראש השנה לא דנים מה יהיה איתנו בעולם של העולם הנשמות, גן עדן, גיהנום, זה לא נושא לראש השנה. ראש השנה דנים על ענייני העולם הזה. שאין אדם נידון בראש השנה, אלא על ענייני העולם הזה, אם ראוי לחיים ולשלווה, או למיטה וייסורים. זה השנה, מה יהיה בשנה הקרובה. לא מה יהיה אחרי המאה ועשרים של כל אחד, זה לא שייך לראש השנה. כך אמרו חכמים בראש השנה, זה היום תחילת מעשיך הזיכרון ליום ראשון. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב, ועל המדינות בו יאמר. איזו לחרב, ואיזו לשלום, איזו לרעה, ואיזו לסובע. ובריות בו ייפקדו, להזכירם, לחיים ולמוות. הדין של ראש השנה זה על העולם הזה, על הכדור, מה הולך להיות כאן. אלא כך היא עמידה. בראש השנה שוקלין מעשיו של אדם ונכתב ונחתם לזכות ולחובה בעולם הזה. מה הולך להיות בשנה הקרובה? זה ראש השנה. כפי מה שמגיע לו בחלקו לפי מעשיו מן העולם הזה. כשאדם נפטר לבית עולמו אחרי המאה ועשרים, אז עושים חשבון אחר, שוקלים ופוסקים עליו חלקו כפי הראוי לו בעולם הנשמות, זה דין אחר. אז ראש השנה לא שייך לגן עדן וגיהנום. ראש השנה זה אם יהיה לנו פה גן עדן ופה גיהנום, זה השאלה. בעולם הזה, בשנה הקרובה. זה הדין של ראש, זה ככה הרמב"ן מבאר לנו מה הולך להיות ראש השנה, מה הולך להיות ביום הזה. זה הדין. לפני שנכנסים לראש השנה, אז כל אחד צריך לדעת, כל אחד צריך לדעת מה אנחנו ביום הזה, מה אנחנו ביום הזה, מה אנחנו, עם מה אנחנו מגיעים ליום הזה. אז כאן צריך לדעת. כוחו של האדם, כשאני אומר אדם הכוונה זה יהודי לצורך העניין, כוח גדול מאוד. בחומש שבראשית, בבריאת האדם כתוב כך, ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה וכולי וכולי. ויברא אלוקים את האדם בצלמו. בצלם אלוקים ברא אותו. מה הכוונה שאנחנו נבראנו בצלמו וכדמותו? נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זה?
הרי כולנו יודעים שלקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אנחנו לא נראים כמו שאלוקים נראה. אבל כתוב בתורה שבצלמנו כדמותינו. מה זה הכוונה? אז גם בעברית, כן, עברית זה לא לשון הקודש, זה דומה. אבל גם בעברית צילום ודמות, הכוונה היא צילום זה העתק של הבן אדם. צלמים אותו, העתק, אותו דבר. דמות זה גם כמו לשון דמיון. אבל איפה אנחנו בבורא עולם בדיוק דומים? במה? במה? אז בדבר הזה מגיע הנפש החי ומסביר לנו איפה אנחנו דומים לבורא עולם. במה? על מה נאמר עלינו שאנחנו נעשה אדם בצלמנו כדמותינו? בשונה מהחיות והעופות שהם לא בצלם ודמות. אנחנו כן. במה אנחנו שונים? מה פה העניין? הנפש החיים זה רב חיים ולוז'ין, זה התלמיד הגדול של הגאון מווילנה. נקרא אותו בפנים, זה חשוב לקרוא את זה, המילים שלו, זה... אפילו שכשקוראים בפנים זה קצת יותר מייגע, אבל זה שווה, זה שווה. כשאני הייתי בבית ספר, היה לנו המנהל, הוא היה מלמד חומש, בכיתה ה' ובכיתה ח'. קראו לו רב מוישה טורק. הוא נפטר לפני שנה. בקורונה הוא נפטר. לא מקורונה, אבל הוא נפטר בקורונה. הרבה לגאה למעלה בגיל 100. זכה להאריך ימים, היה ניצול שואה. אז הוא תמיד, הוא לא היה רואה. בשואה הם, בייסורים שם, מה שעשו להם ניסויים, דברים, הוא לא היה רואה, הוא היה כמעט עיוור ב-100%. כשהוא היה קורא, אני זוכר, אז הוא היה לוקח את החומש, והיה עושה עם שקפיים ככה, והיה קורא ככה. רק ככה הוא יכל לראות, לא רע. אבל היה יודע את החומש בעל פה. ובשיעור חומש לא הוא היה קורא, אלא זה היה תורנות כל ילד קורא פסוק עם הרש"י, פסוק עם הרש"י. והוא היה מסביר. ככה הוא דילג על הצורך לקרוא, זה היה הפטנט שלו. שהוא רוצה, כל ילד יקרא פסוק עם רש"י. הוא לא היה רואה. ותמיד הוא היה אומר לנו, להסתכל באותיות, להסתכל באותיות מחכימות, ככה הוא היה אומר. אותיות של לשון הקודש זה לא סתם, להסתכל באותיות, אותיות מחכימות, גם היה אומר. אותיות, זה כמו, זה לפני הרבה שנים, אני זוכר את זה, אבל נכנס לי לדם. אותיות מחכימות, כך הוא היה אומר, היה אדם צדיק גדול. אז נקרא את זה בפנים, ולאט לאט נעבוד עם זה. כן בדמיון זה כביכול ברא, הוא יתברך את האדם וישליטו על רבי רבבן, כוחות ועולמות אין מספר. ומסרם בידו, שיהיה הוא המדבר והמנהיג אותם על פי כל פרטי תנועות מעשה ודיבורה ומחשבותה וכל סדרי הנהגותיו, הן לטוב והן להפך חס ושלום. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא עולמות לאין מספר. לא רק בעולמות הפיזיים, עולמות רוחניים, אין סוף, אין סוף. וכמו שבורא עולם ברא, כן, הוא בורא עולמות, מחריבן, עושה מה שהוא רוצה, בתוך כל העולמות האלה הוא ברא ברואים. אבל הברואים שהוא ברא, אין להם שליטה חוץ מאשר על עצמם. האדם זה לא קרה. האדם כמו אלוקים. כל מעשה קטן שהוא עושה, הן לטוב והן להפך, חס וחלילה, אז הוא משפיע לא רק על עצמו, אלא הוא משפיע על כל הבריאה. על כל הבריאה. מחריב ובונה, מחריב ובונה. כי במעשיו ודיבוריו ומחשבותיו הטובים, הוא מקיים ונותן כוח בכמה כוחות ועולמות עליונים הקדושים. הוא מוסיף בהם קדושה ואור, כמו שכתוב, ואשים דבריי בפיך, לנטוע שמיים ולסעוד ארץ. אדם במעשה קטן שלו, גם בדיבור שלו, וגם במחשבה שלו. אדם חושב, מה עשיתי כלום? רק חשבתי, רק שום דבר, מה? לא, לא. מחשבה, דיבור, מעשה, כל דבר שאדם עושה, שלא יחשוב שזה כלום. לא, זה משפיע מעבר למה שנדמה לו. עולמות שלמים. הוא היה מקובל גדול, זה בקבלה זה נאמר. וכמאמרם זיכרונם לברכה, אל תקרי בנייך אלא בונייך. כי הם המסדרים עולמות העליונים כבונה המסדר בניינו, ונותנים בהם רב כוח. כשאנחנו רואים משהו בעולם שלנו, העולם הנגלה לנו בעין, העין בשר שלנו, אז צריך לדעת, כשמשהו קורה פה, קורה הרבה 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 דברים בעולמות העליונים לפני כן. מי מזיז שם? מי מזין את המערכת? מי מפעיל אותה כדי שבסוף בעולם שלנו יהיה לטוב או חלילה להפך? זה האדם. כל מעשה קטן משפיע בהמון המון מקומות. את התוצאות בסוף בקצה רואים פה למטה.
ובהיפוך חס ושלום, על ידי מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו אשר לא טובים, הוא מארס רחמנה לצלן כמה כוחות ועולמות עליונים הקדושים לאין ערך ושיעור. כמו שכתוב, מארסייך ומחריבייך, ממך יצאו. הוא מחשיך ומקטין אורם וקדושתם חס ושלום. יש מלא עולמות, אנחנו לא מבינים בדברים האלה, המקובלים ידעו על מה, ידעו על מה הם מדברים. כל מעשה פשוט מחריב עולמות, לא פרטים בעולמות. עולמות שלמים זה יכול להחריב, מפחיד. זהו ועברה אלוקים את האדם בצלמו בצלם אלוקים, כי בצלם אלוקים עשה אותו. מה זה? שכמו שהוא התברך שמו, הוא האלוקים בעל הכוחות הנמצאים בכל העולמות כולם, ומסדרם ומנהגם בכל רגע כרצונו, כן השליט רצונו, התברך את האדם שיהו הפותח והסוגר כמה אלפי ריבועות. ריבוע זה 10,000. כן, 10,000 כפול 10,000. כוחות ועולמות. על פי כל פרטי סדרי הנהגותיו, בכל ענייניו, בכל עת ורגע ממש. זאת אומרת, כל יהודי ויהודי, מה שהוא אוכל, מה שהוא חושב, מה שהוא מדבר, מה שהוא לומד, מה שהוא ישן, כל דבר משפיע, פועל. משהו מפחיד לחשוב על זה. בזה אנחנו כמו אלוקים. אלוקים בורא עולמות, גם אנחנו. אלוקים בידו להחריב עולמות, גם אנחנו. גם אנחנו. זה בצלם ודבות. נעשה האדם בצלמנו כדמותנו. ואלוקים נותן לאדם כוחות אדירים. אנחנו לא כל כך מודעים לכוחות האלה, אבל זה מה שיש לנו בידיים. וזו תורת האדם, כל איש ישראל, אל יאמר בליבו חס ושלום, מה אני, מה כוחי לפעול למעשי השפלים, אני כלום. אמנם ידע ויבין ויקבע במחשבות ליבו, שכל פרטי מעשיו ודיבוריו, ומחשבותיו כל עת ורגע, כל מה שאדם עושה בכל שנייה, לא נאבד חס ושלום, ומרבו מעשיו ומאוד גדלו ורמו, שכל אחת עולה נפי שורשה לפעול פעולתה בגובהי מרומים, בעולמות וצחצחות האורות העליונים. אני לא מבין את המילים האלה, אבל דברים גבוהים. כל מילה, כל מחשבה שלנו פועל. ובאמת, כי האיש החכם ויבן את זאת לעמיתו, מי שמבין את הדבר הזה, ליבו יחיל בקרבו בחיל ורעדה. אדם צריך לרעוד. השם ישמור, אני בשנה האחרונה, מה עשיתי? לטוב? וחס ושחלילה גם להפך. בסומו על ליבו על מעשיו אשר לא טובים חס ושלום. עד איכן הם המגיעים לקלקל ולהרוס בחטא קל חס ושלום. הרבה יותר ממה שהחריב נבוכדנצר וטיטוס. הם החריבו את בית המקדש, שרפו אותו. יש יותר משהו יותר גרוע מלשרוף את בית המקדש? אומר כן. כל יהודי הכי פשוט מחריב והורס יותר מאשר נבוכדנצר וטיטוס. כי הלא נבוכדנצר וטיטוס מיו גויים. לא היה במעשיהם שום פגם וקלקול כלל למעלה, כי לא להם חלק ושורש בעולמות העליונים שיהיו יכולים לנגוע שם כלל במעשיהם. הם גויים. כשהבורא עולם ברא את העולם לא היה אמור להיות יהודים וגויים. אדם. אדם. אדם באשר הוא אדם. אבל העולם היא דחי אל דחי. דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה, אנשי סדום. בור עולם כבר מתייאש מהעולם, ואז נהיה אברהם אבינו, ואז כביכול נהיה כל בני העולם זזיזה מצידה, ועכשיו התחלה חדשה, אברהם אבינו. וזה אנחנו הצאצאים שלו. אז היום זה רק אנחנו, הגויים אין להם שום נגיעה למעלה, הם חיים פה. נבוכדנצר וטיטוס החריבו בלוקים, לא יכלו לגעת בשום דבר שקורה למעלה. רק שבחטאינו נתמעט ותש כביכול כוח גבורה של למעלה, את מקדש השם תימאו כביכול המקדש העליון. עם ישראל במעשים שלהם באותם דורות קלקלו למעלה את כל מה שבית מקדש של מעלה, שהוא עומד כנגד בית מקדש של מטה. וברגע שהמקדש של מעלה אנחנו החרבנו אותו, מה שנשאר למטה זה לא השראת שכינה, נשאר בלוקים. בלוקים, טיטוס ונבוכדנצר יכולים להרוס. ועל ידי כך היה להם כוח לנבוכדנצר וטיטוס להחריב המקדש של מטה. כמו שאמרו זה רבנו, רבותינו זכרונם לברכה, קמח תכין תחנת, קמח תכון תחנת בעברית. טיטוס ככה זך עליו דעתו שהוא כביכול ניצח את בורא עולם, החריב את בית המקדש, הרגיש בה מי יודע מה. אמר לו, יצא בת קול ואמרה לו, מה אתה מתגאה? קמח תכון תחנת. אז כבר הבית מקדש כבר נחרב. הבלוקים נשארו, רק אתה שברת אותם. אבל כבר לא היה בית מקדש באמת.
בית הרוס הרסת, קמח תחון טהנת, זה הגמרא ואני זקין ככה אומרת. הרי כי עוונותינו החריבו נווה מעלה, אנחנו הרסנו, אנחנו, רק אנחנו יכולים להרוס ולבנות. וזה מה שהמשנה באבות אומרת, זה גם נראה לי ארוך, הנפש החיים מבאר את זה. דמה למעלה ממך עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. דמה למעלה אומר, מה הכוונה דמה למעלה ממך? הרי כולנו מתים לדעת מה קורה למעלה. מה קורה למעלה, מה העתיד צופן לנו? אז הוא אומר, זה מה שהמשנה עוברת. דמה למעלה, אתה רוצה לדעת מה למעלה? ממך. תסתכל מה אתה, תתנה, זה מה שמחכה לך. אין פה מה היה קרוי למעלה, אין סודות. מה אתה מכיר את עצמך הכי טוב? מה שאתה זה מה שקורה למעלה. מה שהכנת. שרפת את העוגה, אתה תאכל שרוף, מה מלא. אין משהו אחר. הכנת עוגה טובה, אתה תכין לך, תאכל עוגה טובה. אז אין הפתעות. אין הפתעות. דמה למעלה, ממך, ממך. הכל פשוט ממך. אז זה דבר ראשון, כשניגשים לראש השנה, כן, ויש כאילו יום הדין, אדם אומר, בסדר, בסדר, הכל בסוף השנה שעברה, מה כבר עשיתי, מה כבר... שלא נדע. לטוב ולרע. אין לנו שום מושג מה זה מעשה טוב שעשינו. אין לנו שום מושג מה זה דיבור טוב שעשינו. אין לנו אפילו שום מושג מה זו מחשבה טובה שחשבנו. לא יצא מן הכלום, לא עשיתי שום דבר אחרי זה. אבל חשבתי, חשבתי על משהו. הגמרא אומרת שאדם שמקדש אישה, הוא עושה תנאי בקידושין. אומר, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. את מקודשת אם אני צדיק גמור. אם אני לא צדיק גמור, את לא מקודשת. האיש הזה, כולם מכירים אותו, זה עבריין. זה עבריין, עבריין מועד. כל העבירות, לא בוחל. מה שבא, ברוך הבא. טוב, אז הוא רשע, והיא לא מקודשת. כי הרי הוא אמר, רק אם אני צדיק, והוא לא. אומרת הגמרא, ספק מקודשת. אולי מקודשת. איך אולי? זה רשע. כולם מכירים אותו. אין פה סודות, כולם מכירים. עושה את כל העבירות בפרסיה. אומרת הגמרא, כן, אבל לך תדע אם בשעה שהוא אמר את זה, הוא לא ירהר בתשובה. רגע, ירהר בתשובה זה עוד לא חזר בתשובה. הוא רק ירהר בתשובה. כן, אבל באותו רגע שהוא ירהר בתשובה, באותו רגע, הוא עוד לא חזר בתשובה, אבל באותו שנייה שהוא ירהר בתשובה, הוא באמת הוא התחרט מכל מה שהוא עשה, והוא אמר, אני רוצה להיות צדיק. באותו שנייה הוא היה צדיק. גמור. יש לנו מושג מה זה? לנו נראה שמה אנחנו בכלל? יכול להיות שאנחנו באמת לא מי יודע כמה. אבל כמה רגעים בחיים יש לנו כזה הרהורי תשובה. אנחנו לא חוזרים בתשובה, אבל הרהורי תשובה. אז בעצם אני לוקח, נגיד, קחו אותי לדוגמה, כן? אייל וקסלר, חי איקס שנים, חלקי הרגעים, יש מיליארדי אייל וקסלרים. שנייה הזאת, השנייה הזאת, זה מלא מלא אייל וקסלרים. יש כמה מהם של צדיקים גמורים יכול להיות. אולי אני פעם הרערתי בתשובה? אני לא זוכר, אבל אולי. אולי היה לי איזה עירוב תשובה כזה, שככה אמרתי, יו, יו, יו. באותו שנייה הייתי צדיק גמור. שנייה אחרי זה, לא? חזרתי בשאלה. אבל היה רגעים, יש לנו מושג מה זה? אנשים מחפשים למדבב צדיקים וזה נסתרים. וכל אחד מאיתנו יש איזה צדיק נסתר. כי הרי אין אדם שאין לו עירורי תשובה. אי פה, אי שם, שאתה פשוט אומר, די, נמאס לי מכל השטויות, היה לי כוח, אני רוצה. לוואי, לוואי. כמיהה כזו אמיתית, טהורה, בלי שופוני. אמיתי, בתוך הלב, בתוך הלב, הוא רוצה, הוא רוצה. באותו שנייה הוא צדיק גמור. אז זה ברור להם, יש הרבה צדיקים מסתובבים לו פה. חלק התקלקלו אחרי זה, חלק תשתפרו קצת, אבל... זאת אומרת, אין לנו שום מושג מה זה מעשים. ויכול להיות שבאותו צדיק גמור של אותו רגע, לא יודע כמה עולמות בראנו, כמה כוחות של קדושה נתנו לעולם, שזה עושה פירות ופירי פירות ופירי פירי פירות, עד אין סוף, עד אין קץ, עד אין קץ. במקביל השם ישמור, כי אם בן אדם אומר, די, נשבר לי, נשבר לי מהכל. הוא רוצה לעשות עבירות עכשיו. לא עשה בסוף, נרגע. אבל היה לו רגע שהוא... יכול להיות שבאותו שנייה, יש איזה רגע אחד בחיים, שאותו אדם הוא רשע גמור, השם ישמור. איזה חורבן הוא עשה, באיזה עולמות. זה אני מדבר במצבי קיצון, אבל יש את היומיום הפשוט שלנו. מעשה קטן טוב, מעשה קטן לא כל כך טוב, מעשה מוצלח יותר, מוצלח פחות.
מחשבות, הרהורים, חלומות, פנטזיות. כל דבר משפיע. כל דבר משפיע. בן אדם אמרו לו, תשמע, הגן של הילד שלך בבידוד, קח את הילד לעבודה, אין גן. הוא עובד בבקרה, בחברת חשמל, הוא בחדר בקרה. לוקח את הילד איתו, היה לו שירותים, יצא, השאיר את הילד שם, הילד מתחיל לחוץ על הכפתורים. הילד לא מבין מה עושה, זה נראה לו צעצוע. לוחץ פה, לוחץ שם, סוגר את אור פתח תקווה, מעלית עליה את מתח חשמל בתל אביב, מחשבים מתחילים להתפוצץ, סוגר פה, פותח שם, הוא לא מבין מה הוא עושה. ילד, הנזק נעשה. בונה עולמות ומחריבן, בונה עולמות ומחריבן. לא צריכים להיות גאון גדול בשביל זה. זה נכון בעולם המעשה, זה על אחת כמה וכמה נכון בעולם שלי, בעולם של רוחניות. אבל זה אדם. אז כשאנחנו נגשים לראש שנה, צריך לדעת מה, מה, מה על הכתפיים שלנו מונח. אנחנו מגיעים עכשיו דין וחשבון על השנה האחרונה, על מה עשינו, מה זה, מה פה, מה שם. זה די מפחיד, די מפחיד. בראש השנה, הגמרא אומרת, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמלכוני עליכם. בסדר, עבודת היום. אמרו לפניי זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. אמרו לפניי שופרות, ובמה בשופר, על ידי השופרות. הכל עולה. עכשיו, כל דבר כאן, אתם מבינים למעט שזה נושא גדול מאוד. לא נדבר על זה היום. כיום אני רוצה לדבר דווקא על דברים אחרים. אבל זה דברים שהם זוקקים, כי זה העבודה, תפילת מוסף, על זה יושבת. מלכויות, זיכרונות ושופרות. צריך כל אחד ייקח לעצמו איזה ספר, משהו. כל אחד, לפי איפה שידו משגת, משהו יכול לתפוס, לחטוף. קצת להבין מה עושים בתפילה. דיברנו על זה בשנים קודמות, בזאת השם שנזכה לעוד שנים רבות, ונלמד את זה גם הלאה, תגידו אמן. אבל שנלמד עוד. אבל בינתיים, אני רוצה לדבר על הקדמות. בתורה כתוב, לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. שני עמים, אמונים ומואבים, לא יבואו בקהל השם. עד עולם. הם נדחו. אתם מבינים מה זה להידחות מ... לא יבואו בקהל השם? הם לא יכולים להתחבר לעם ישראל. לדנ"א של עם ישראל הם לא יכולים, הם דחויים. מה קרה? איך עושים דבר כזה? זה אותו כישרון גדול לבוא לעשות מעשה כל כך עמוק של לדחות אותנו, לדחות עם שלם לדורות, עד עולם. לא יכול להתחבר אליי עם ישראל. איך עושים דבר כזה? אז בתורה כתוב, איך עושים את זה? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בדרך בצאתכם ממצרים, אשר שכר עליך את בלעם בן באור מפתו ארם נהריים לקללת. עם ישראל יצא ממצרים, המאמונים והמואבים, התורה מציפתה מהם שהם יצאו לקראת עם ישראל בתופים, במחולות, למה לא תופים במחולות, לפחות שיביאו להם בורקה, שתהיה הכרה. משהו, מכבד אותם. מה הקשר? מה פתאום שהם צריכים לבוא? כי עמון ומואב זה הבנים של לוט, ולוט ניצל מסדום בזכות אברהם אבינו, ויזכור לו כמת אברהם, ויצל את לוט. אז הם בזכותנו. ואנחנו קרובי משפחה, ויש להם הכרת הטוב. הכרת הטוב לצאצאים של אברהם. הם צאצאים של לוט, ואנחנו צאצאי אברהם, ולוט ניצל בזכות אברהם, אז מגיע לנו משהו מזה, הכרת הטוב. לא היה להם הכרת הטוב. חוץ מזה, הם ניסו לחסל אותנו, לקחו את בלה, את בלעם, כל הסיפור מה שהיה שם. לכן לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. מה? לא היה להם הכרת טובה. הכרת הטוב, לא היה להם הכרת הטוב. בזכות הדבר הנפלא הזה שנקרא הכרת הטוב, למי שיש לו את זה, הוא יכול להידבק לעם ישראל, הוא גוי. יכול להתגייר ולהידבק לעם ישראל. המוני ומואבי לא. אין כניסה, אין לך הכרת הטוב, אתה לא בעניין. תודו שהכרת הטוב זה לא נראה כזה דבר עקרוני ביהדות, שאתה רק מצוות, שדברים שבת, לא יודע, עריות, עבודה זרה, הכרת הטוב בדיוק. על כל דבר אפשר לחזור בתשובה. אדם שאין לו הכרת הטוב, לא בעניין. אז בלי להסביר למה זה כל כך עקרוני, אבל זה עקרוני, זה כתוב בתורה שבכתב, בלי פירוש רש"י, כן? זה פשוט, זה כתוב, זה חשוב. זה עקרוני, מי שאין לו את זה, לא בעניין. אנחנו מגיעים לראש השנה, לכולנו יש בטן מלאה על השנה האחרונה, לאף אחד לא היה קל. לאף אחד לא היה קל. ויש לנו קצת בבטן ככה, אנחנו מגיעים לראש השנה, יש לנו רשימת קניות ארוכה מבורא עולם. הייתי רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. הרבה דברים.
אבל קודם כל לפני להרגיע, קודם כל הכרת הטוב. אם רוצים בכלל להתחבר לבורא עולם, קודם כל צריך להיות איזו תחושה של הכרת הטוב. אני רוצה לספר לכם פה, אני ישבתי פה בישיבה, שבוע שעבר, סיפרתי את זה לכמה. אני ישבתי כאן ולמדתי, אני חושב זה... שני בחורים דיברו, אחד עם השני. אחד אמר לשני, יאללה, ויכוח, ראש השנה, שמח, עצור, מה? אחד אמר לשני, ראש השנה זה שמח מאוד. אמר לו, למה שמח? אמר לו, אח שלי, לפני 3 שנים, איפה היית בראש השנה? תזכר, איפה היית בראש השנה? מה עשית בראש השנה? איפה היית? אז אמר לו, אני אגיד לך על עצמי, אני מתבייש להגיד איפה הייתי בראש השנה לפני 3 שנים. והשנה אני בבית כנסת בראש השנה. יותר מזה, מה לא שמח? שמח! כשאנחנו נעמוד השנה בראש השנה בבית כנסת, זה לא מובן מאליו שאדם זוכה להגיע לבית כנסת. יש המון, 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 המון יהודים בעולם שהם לא יהיו בבית כנסת בראש השנה. ואנחנו מסיבה כזו או אחרת, או כנולדו למשפחות ששומרות מצוות, או שחזרנו בתשובה. אבל גם החוזרים בתשובה, זה לא בדבר פשוט, לא מובן מאליו. יש אנשים יותר מוכשרים מאיתנו, יותר מוצלחים מאיתנו, שלא יגיעו למסקנה הפנטסטית הזאת, הפנטסטית שכדאי לחזור בתשובה, ונשארו איפה שהם. ואנחנו זכינו למה שזכינו. היינו מתעשייה לשמי לקבל את ההחלטה הנכונה, ולעשות את הצעד הנכון. אנחנו פשוט עומדים בראש השנה בבית כנסת. כמה רק על זה להגיד תודה. ברולם באתי לבקר, אני מאלה שזכו להגיע לביקור. הכרת תודה. עוד לפני, הרבה לפני שאנחנו מגיעים עם כל הדרמה, הדרישות שיש לנו, בקשות, פנטזיה, רוצה את זה, את זה, את זה, את זה. רגע, רגע. קודם כל, כל אחד מכיר את זה מהבית, למי שיש ילדים, אז הוא יודע שילד אומר, למה אני את זה, למה אני את זה? אז תמיד ההורה שכל הזמן רק דואג לילד, ורק עושה לתת לו, ורק זה. אומר לו, אבל מה מילה, אבל... לא מגיע בנו, גם מילה טובה גם להגיד. יש, אתה ברוך השם קם בבוקר, יש לך בגדים ליד המיטה, התעוררת במיטה שלא קנית אותה. יש לך קורת גג, ארוחת בוקר מחכה, קושו, כוחם. איפה קצת תודה? מה, רק אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה. שלא נהיה אנחנו הילדים האלה. בראש השנה, הכרת הטוב זה... בלי זה אין התחלה בכלל של דו-שיח עם בורא עולם. הוא מרחק. מי שאין לו הכרת הטוב, הוא מרחק אותו. אדם יעמוד בראש השנה, יחשול לעצמו, כי עומד ב-18, מתפלל. כמה אנשים השנה לא מסוגלים לעמוד על הרגליים כמו שאנחנו עומדים על הרגליים? לא לכולם יש רגליים. גם למי שיש, לא כולם עומדים על הרגליים. לא סובלים לו מקוצר נשימה, לא מדופק מואץ, או מחוסר פעימות לב, הכל עובד, דופק. אתה עומד 18, מלל. קצת תודה, קצת משהו. ברוך השם, סוגיות הליבה יש לנו. לכולנו יש קורת גג, יש פרנסה, מי יותר, מי פחות, יש בריאות, ברוך השם, חיים של... קודם כל, תודה, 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 בורא עולם, כי אם אנחנו לא מתחילים עם התודות, אם אנחנו לא מתחילים עם התחושה של תודה רבה, בורא עולם, אז יש פה המון כפיות טובה בישר לבוא עם הניפול עם הבקשות. אבל אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה. רגע, רגע. קודם כל, מה יש לי? מה קיבלתי? כולנו שווים את מה שיש לנו? לא בטוח בכלל. קצת תודה קודם. שירת הבקשות נשאיר לאחר כך. קודם כל את ה... כי בלי זה, זה עצה טובה ליום הדין. הכרת הטוב זה דבר חשוב מאוד, לבוא לראש השנה עם המון תודה לבורא עולם. זה דבר ראשון. דבר שני, נקרא קטע בנביא, וזה נדבר עליו. כאן מדובר על שאול. והיה בימים ההם, המלך שאול, ויקבצו פלישתים את מחניהם לצבא להילחם בישראל. הפלישתים באותה תקופה זה היה האויב המר של עם ישראל. הפלישתים ישבו בעזה, כך שלא השתנה הרבה מאז להיום. אותם צרות, אותו אזור עושה צרות. ושמואל מת, הנביא שמואל כבר נפטר, ויספדו לו כל ישראל ויקברו ברמה ובעירו. ואין נביא, הנביא איננו. ושאול, שאול המלך, הסיר האהבות ואת הידעונים מהארץ. זה כל האלה ש... כל מה שנקרא מגיה שחורה, כל הדברים ששואלים בדברים של כוחות של תומה. שאול ניקה את ארץ ישראל בזה. ויקבצו פלישתים ויבואו ויחנו בשונם. באים למלחמה.
ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. וירא שאול את מחנה פלישתים וירא ויחרד ליבו מאוד. לא ידע מה לעשות. מה לעשות? צריך לכם. אצלנו, כן, זה פשוט, כי לנו את מי לשאול, אבל בזמנם, כשהיה נביא, אז אין שאלות, שואלים את דבר השם. מה לעשות? כן, לא, מה, כמה, מתי, איך, מה, הכל. וישאל שאול בהשם ולא ענה הוא. ולא ענה הוא השם. גם בחלומות, הוא ניסה לשאול את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא ענה לו. גם בחלומות הוא ניסה, לא ענה לו. גם באורים. אורים ותומים זה מה שהיה לכהן גדול, על החזה היה את האורים והתומים, שהיו שואלים, גם שם לא ענה לו. גם בנביאים, היה עוד נביאים בעם ישראל, הנביאים אמרו לו, לא יודע, אמרו לו, תפוס, לא עונה. אין קו, לא עונה, בורא עולם לא עונה מה לעשות. אז שאול היה בחרדה, מה צריך לעשות? מה הדבר הנכון לעשות? לעשות משהו בלי שהקדוש ברוך הוא רוצה? אני לא יודע מה לעשות. ויאמר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב, והלכה אליה והדרשה בה. ויאמרו עבדיו אליו, הנה אשת בעלת אוב בעין דור. יש בעין דור איזה אחת אשת אוב, נלך אליה. והתחפש שאול וילבש בגדים אחרים, וילכו שני אנשים עמו, ויבוא אל האישה לילה, ויאמר, קסמינה לי באוב, ועלי לי את אשר אומר אלייך. תעשי לי טובה, אני מבקש שתעלי לי עם איזה מישהו באוב. ותאמר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול אשר החריט את האובות ואת העידונים מן הארץ, ולמה אתה מתנקש בנפשי לעמיתני? זה בעברת לו זה מסוכן, שאול המלך לא מרשה לעשות דברים כאלה. היא לא ידעה שזה שאול, כי הוא התחפש, לבש בגדים אחרים. וישבה לה שאול בהשם לאמור, חי השם אם יקרך אבון בדבר הזה. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, זה יישאר בשביל שום דבר לא יקרה. תאמר האישה, את מי יעלה לך? ויאמר את שמואל העלי לי, תעלי לי את שמואל הנביא. אני רוצה את שמואל. ותראה האישה את שמואל ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? לא ניכנס עכשיו לפרטים, אבל יש צורה איך שהמת עולה במראה שהיא רואה, איך הוא עולה לאדם רגיל ואיך הוא עולה כשמלך קורא לו. אז היא קלטה מאיך שהוא עלה, שזה שביקש זה לא אדם פשוט, אלא זה המלך בעצמו, שאול המלך בכבודו ובעצמו. אז היא אמרה לו, למה רימיתני ואתה שאול? ואומר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? אל תפחדי, הכל בסדר. ובואי תגידי לי, מה ראית? זאת אומרת, האישה אל שאול, אלוקים ראיתי עולים מן הארץ. ואומר לה, מה תוארו? ותאמר, איש זקן עולה והוא עוטה מעיל. וידע שאול כשמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה וישתחו. בלי להיכנס לפרטים עכשיו, מה בדיוק היא אמרה לו, שהיא ראתה, למה זה אומר מה. אבל אני גם לא מבין בדברים, יש לו, אני לא מסתיר, אני גם לא מבין. טוב, אתה צוחק, אבל זה אמיתי. ויאמר שמואל אל שאול, אני קראתי עכשיו בספר על הרב שטיינמן, כן? טוב, הוא באמת היה צדיק. שהוא לקח, מישהו לקח אותו טרמפ באוטו. הוא התחיל, אז הרב שטיינמן דיבר איתו קצת על יקרת הזמן, כמה הזמן יקר, כמה הזמן יקר. אותו אדם היהודי פשוט אמר לו, כבוד הרב, אני לא בעניינים האלה, אני אדם פשוט, אני לא, חבל על הזמן של הרב, הרב מדבר, אני לא במושגים האלה בכלל, אני לא מבין, אני אדם פשוט. איך שהוא אמר את זה לרב שטיינמן, הרב שטיינמן התחיל לבכות. התחיל לבכות. אז הוא אמר לו, ואם אתה היית מכיר אותי, לא רק שהיית לוקח אותי באוטו, היית זורק אותי מהאוטו. ככה הוא התחיל להגיד לו. אם זה נה... שלא נדע. ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? זה צער גדול לנשמה, שעושים את האסיאנסים האלה, זה צער גדול לנשמה. אמר שמואל לשאול, למה עשית לי את זה? למה ציירת אותי? ויאמר שאול, צער לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוקים שר מעליי, ולא ענני עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות, וקראה לך להודיעני, מה אעשה? אני עשיתי את זה בלית ברירה, עם ישראל על הכתפיים, אני לא יודע מה לעשות, בורא עולם לא עונה לי, אני לא יודע מה לעשות. ויאמר שמואל, ולמה תשאלני והשם שר מעליך ואי יאריך? ואז השם לא כאשר דיבר בידי ויקרא השם את הממלכה מידיך ויתנה לרעך לדוד. שמואל אמר לו, זה מה שאני אמרתי לך שיקרה. שדוד ייקח את המלכות ממך, אתה תגמור, אתה לא תישאר מלך, אתה לא, לא, גם לא הילדים שלך. על מה? כאשר לא שמעת בקול השם ולא עשית חרונה פה בעמלק. זה הסיפור בנביא שהיה לפני כן, אבל כן הדבר הזה עשה לך השם כיום הזה. מה שקורה עכשיו זה תוצאה של מה שאז לא מחית את המלא כמו שהיית צריך לעשות. ויתן השם גם את ישראל עמך ביד פלישתים ומחר אתה ובניך עמי.
ומחר אתה ובניך אימי. מה זה הסיפור הזה? אז הגמרא קצת מבארת. אומרת הגמרא. ואמר רבא בר חילא נשא במשמי דרב. כל העושה דבר עבירה ומתבייש בה, מוחלין לו על כל עוונותיו. אדם שעשה עבירה והוא מתבייש, מוחלין לו על כל עוונותיו. הוא לא חזר בתשובה עדיין. הוא פשוט מתבייש. בושה, אין לו פנים. זה קורה לאנפים, אני עשיתי לבן אדם משהו לא בסדר, והוא בא, עושה לי משהו, הוא אומר לו, תשמע, אין לי פנים ממך. אין לי פנים, אני מתבייש. מתבייש, אז מה תגבור אותי עכשיו? אני לא, מתבייש. מי שעשה עבירה מתבייש, מוכלים לו כל עוונותיו. מאיפה לומדים את זה? משאול. שאול בהתחלה, כששמתי לב, הוא אמר, הוא קרא להשם, והשם לא ענה לו. ואיפה הוא קרא להשם? גם בחלומות, גם באורים וגם בנביאים. שאלת חלום לא ענה לו. אורים ותומים לא ענה לו. שאל בנביאים ולא ענו לו. כשהוא מדבר עם שמואל, הוא אומר לשמואל, אני שאלתי את השם בחלומות ובנביאים, ולא ענה לי. הוא לא אמר לשמואל, אני גם שאלתי אורים ותומים והוא לא ענה לי. את זה הוא לא אמר לשמואל, אבל הוא גם שאל באורים ותומים ולא ענה לו. למה את זה הוא לא אמר לשמואל? ואומר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? למה אתה מצייר אותי? אתה עושה לי מעלי את הנשמה שלי? ואומר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, והשם שר מעליי, ולא ענה לי עוד גם ביד הנביאים, גם בחלומות. והקריאה לך להודיעני, מה אעשה? ואילו אורים ותומים לא אמר. למה שמואל לא? למה הוא לא אמר לשמואל? אני גם אורים ותומים שאלתי ולא ענו לי. למה הוא לא אמר? משום שהוא הרג לנוביר הכהנים. שאול הרג את נוביר הכהנים. הוא לא רצה להזכיר אורים ותומים כהנים. הוא לא רצה להזכיר את המילה הזו. הוא התבייש. הוא התבייש. אז הוא לא אמר אורים ותומים. הוא לא הזכיר כהנים. ומניין שמחלו לו מן השמיים? איפה יודעים שמחלו לשאול? שנאמר ויאמר שמואל אל שאול, ומחר אתה ובניך אימי. מה זה אתה ובניך אימי? אז לנו בעברית זה בעולם, כאילו אתה תמות. אני לא בעולם הזה, גם אתה לא תהיה בעולם הזה. וזה מה שקרה, הוא מת במלחמה למחרת. אבל מה זה אימי? ואמר רבי יוחנן, אימי במחיצתי. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, אומרים חז"ל, מכאן ששקולים משה ואהרון כמו שמואל. משה ואהרון כמו שמואל. והוא אומר לשאול, אתה מחר, אתה ובניך איתי, איתי ביחד, באותו מקום. מחלו לו על הכל. בסך הכל היה לו שתי עבירות לשאול, ככה גמרא אומרת. היה צדיק גמור, שתי עבירות כל החיים. הלוואי עלינו, אה? אבל גם השתיים האלה נמחלו לו. נמחלו לו. רבנן אמרו, מכאן כתובו, כהנום להשם בגבעת שאול בחיר השם. מה זה גבעת שאול בחיר השם? הם אמרו, אנחנו נעשה את זה בגבעת שאול. המקום שקראו לו גבעת שאול. יצאה בת קול ואמרה, בחיר השם, מה זה שאול? זה חבר שלכם, בחיר השם. בכיר, הכי בכיר שיש, שאול. בכיר השם. אני פעם שמעתי סיפור, זה מפחיד להגיד את זה. אומרים, אני לא יודע אם הסיפור הזה מוסמך, אבל ככה שמעתי. שהחזון איש היה פעם באיזה מקום, ומישהו נתן דרשה, ואמר שדוד המלך היה יותר צדיק משאול. אז החזון איש כזה אמר, אני לא יודע. על שאול כתוב בכיר השם? לא כתוב את זה על דוד. אולי כן, אני לא יודע, אבל כאילו, מה זה כזה פשוט שדוד יותר? יכול להיות שלא, יכול להיות ששאול יותר. שאול המלך, זה פחד לחשוב. בחיר השם. נמחלו לו כל עוונותיו. בושה. ראש השנה לא מזכירים עבירות, לא אומרים וידועים, זה לא זמן עכשיו להזכיר את העבירות. אבל זה יום הדין. וזה די מפחיד. וראש השנה זה היום הראשון של עשרת ימי תשובה. לא להיות זכוכים בראש השנה. אנשים מגיעים לבית כנסת כאילו קנה מקום. בושה, בושה. לעמד בתפילה, קודם כל המון, תשימו לב שהתודה, ההכרת הטוב והבושה, זה שתי רגשות שפועלות אחת על השנייה. לא מגיע לי כלום, אוי כמה קיבלתי. לא מגיע לי כלום, אוי כמה קיבלתי. הבושה גודלת והכרת הטוב גודלת עוד יותר. ככל שהבושה גדלה, הכרת הטוב גדלה עוד יותר. הכרת הטוב גדלה עוד יותר, אני מבאש עוד יותר. זה עובד אחד עם השני. שני הדברים שדיברנו. תחושות בריאות שיהיה לנו.
שימו לב, אני לא מדבר עוד, אני לא, יש מלכויות, זיכרונות, שפחות זה נושא חשוב. אבל אני מדבר, איך אומרים, אני בפרומו, כן, עוד לפני. איך ניגשים בכלל ליום הזה, עם איזה כלים? אמרנו, מה קורה ביום הזה? יום הדין. על מה? מה יהיה שנה הבאה? מה יהיה בגן עדן, גיהנם? לא, זה לא קשור, זה אחרי שמתים. מה יהיה בשנה הבאה? מה יהיה פה? הכל הפת שמת, איך ילך? יהיה טוב, לא טוב, מה יהיה? כל פרט, כל שנייה, כל רגע. ולא משנה גם מה יהיה לנו, אלא גם איך נרגיש עם מה שיש לנו. על הכל, על הכל, על הכל. נושא חשוב. טוב, בסך הכל אני, מצב שלי סביר. אתה בטוח? אדם יש לו השפעות ענקיות, כל מעשה קטן, כל מחשבה, כל ירור, מה שדיברנו. אז זה די מפחיד. אז איך ניגשים ליום הזה? קודם כל, הכרת הטוב. תודה, תודה, תודה. בית בושה. מי שמגיע לראש השנה עם בושה, הוא עומד מול בורא עולם, מתבייש. הוא אומר מלכויות, מלך, מלך, חוזר. הוא חושב על בורא עולם, הוא אומר כמה שהוא חושב על בורא עולם, שיותר בורא עולם, הוא מבין כמה הוא מתבייש. אני מסתובב פה ואני מחרב לך את העולם. אני מתבייש. פשוט בושה להתבייש. כן? אמא עשתה ספונג'ה, לא ידעתי, נכנסתי הביתה, ואני כל הדרך ככה פסיעות, פתאום נסתכל לאחורה, ואני רואה את כל הסלון פסיעות. פתאום אני קולט שאמא פתאום מסתכלת עליי. איזה בושה, אמא, סליחה, סליחה. לכלכתי לת... ככה אנחנו מסתובבים בעולם, ושוברים לבורא עולם את העולם, שוברים לו אותו. להתבייש, פשוט להתבייש. אז מה יש אם נתבייש? מי שמתבייש, מוכלים לו על כל עוונותיו. מוכלים לו. אנחנו עוד לא מסבירים למה בושה עוזרת. אני אומר, זה אפשר, אנחנו עכשיו ערב ראשון, אין זמן לעכשיו להסביר כל דבר. אנחנו מאמינים לחז"ל. מי שעשה עבירה, הוא מתבייש בה, מוכלים לו כל עוונותיו. אז שווה, איך זה עובד, מה זה עובד? זה עובד! איך האנטיביוטיקה עובד, אנחנו יודעים? לא, אבל לוקחים. הרופא אמר, לוקחים. חז"ל אומרים, זה עובד. כדאי. יהודה בן תימא אומר, ואז כאן אמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות אותו נביך שבשמיים. הוא היה אומר עוד משהו. אז פנים לגיהנום. ובושת פנים לגן עדן. אדם שהוא רואה עם אנשים עזי פנים, לא טוב. בושת פנים. הבטחה גדולה. שימו לב שבסליחות אנחנו רואים את זה גם כן. לך השם הצדקה ולנו, הצדקה הכוונה הייתה צודק. אתה כל כך צודק שלנו בושת הפנים, אנחנו מתביישים. מה נתונן? מה נאמר? מה נדבר? מה נצטדק? מה נגיד? מה? לא, מה תגיד? מה יש להגיד? אין לנו מה להגיד. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך, כי אמינך פשוטה לקבל שביב. הנשמה הלך והגוף פעלך. חוסה על המלך, אבל ההקדמה לחוסה, ההקדמה לצור אין דומה לך, חוסה על המלך. ההקדמה לזה היא, ההקדמה זה, לנו בוש את הפנים. לנו בוש את הפנים. לך השם הצדקה, אתה צודק, ולנו בושת הפנים. יש בושת? כן, יש אנשים, כן, מכוונים בחוסה. חוסה, חוסה, צועקים בחוסה. תשקיע בבושת. ממילא יהיה חוסה על המלאך. שמה צריך להשקיע. לנו בושת הפנים. עצה, עצה טובה. זה לא עצות שלי, זה חז"ל, הכל כתוב. ודבר שגם כן אמרנו אותו כמה פעמים, אבל זה חשוב תמיד לחזור על זה עוד ועוד. שתי גמרות מסכת ראש השנה והביאור שלהם. אני לא זוכר אם את הביאור הזה ראיתי פעם ברב דסלר, או ברב אלופיאן. לא זוכר איפה, אבל במקום טוב. הגמרא אומרת, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. מלמד אומרת הגמרא שישראל נכנסים תחילה לדין. בראש השנה, הראשונים, הרי בעולם דן את כולם, גם את היהודים, גם את הגויים, כולם. כולם נידונים בראש השנה. מי ראשון? עם ישראל. ואת הגמורה למה? כדי רב חיסדא. שאמר רב חיסדא, מלך וציבור, מלך נכנס תחילה לדין, שנאמר משפט עבדו ומשפט עמו. קודם כל משפט המלך ואחרי זה משפט העם. למה? מקמד אל איפה שחרון אף. לפני שהכעס בשמיים, מידת הדין נמתחת יותר מדי. כולנו תלויים במלך. כולנו תלויים במלך. יקבל החלטות טובות,
אנחנו נרוויח, אנחנו העם שולחים אחריו. יקבל החלטות רעות, את המחיר אנחנו משלמים. אולי גם הוא, אבל אנחנו גם. אנחנו תלויים במלך. כשמגיעים ליום הדין, המלך נידון ראשון. למה? הקדוש ברוך הוא מגיע, כן, יש מידת הדין, תובעת את שלה, בורא עולם יושב על כיסא, ודן את העולם. יש את המקטרגים ויש את המסנגרים. עניין שלם בשמיים. מידת הדין, בתחילת מגיע אדם ראשון, אדם שני, מידת הדין היא טובעת, אבל... אבל באיזשהו שלב, מידת הדין אומרת, בורא עולם, תסתכל לא רק מה זה עשה וזה עשה וזה עשה. תסתכל מה קורה בכלל בכל העולם. סדום ועמורה מה שקורה פה. יש תביעה עוד יותר קשה. ככל שיום הדין מתקדם ועוד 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 בעיות מתגלות לעין, אז אחרון אף עולה. מידת הדין טובעת ביותר חוזק. ואז התוצאה של הדין תהיה יותר קשה. היות שאנחנו תלויים במלך, המלך נידון ראשון. עוד כשהעוד, מידת הדין עוד לא מתוחה חזק. יותר רגוע. באותו עיקרון, עם ישראל נידון לפני הגויים. רחמי הקדוש ברוך הוא, שאנחנו ברחמים יותר. טוב, עכשיו אתם מבינים לבד שאם יש עם ישראל לפני הגויים ומלך לפני עם ישראל, עכשיו יש את עם ישראל כולו, שזה אנחנו. אז כל אחד אומר, אופ, אני רוצה להיות ראשון. יש את המלך, טוב, אני אחריו. אני הראשון אחרי המלך. לא ראשון, שני. איך נדחפים שם בתור? זה שווה. גמרא אומרת שזה חשוב, זה חשוב לדין. איך עושים את זה? רוצים לזכות בזה, רוצים להיות ראשונים בדין. איך עושים את זה? לבאר את זה יש עוד גמרא. הגמרא אומרת, בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. זה משנה. כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. ושואלת הגמרא, מה זה בני מרון? מה זה בני מרון? מה זה הביטוי הזה? כולם עוברים כבני מרון. מהו כבני מרון? אומרת הגמרא, כאן בבבל תרגמו את זה כבני אמרנה. בני אמרנה הכוונה היא כבשים. כשפותחים את הדלת של הדיר, אז הכבשים כולם רוצות לצאת למראה. מי יוצאת ראשונה? יוצאים הכבשים החזקות, דוחות, הם יוצאות ראשונה. ככה, אחד, אבל יוצאים אחד-אחד. אי אפשר לצאת כמה ביחד, כי הדלת היא צרה ויש הרבה כבשים. יוצאים אחד-אחד. זאת אומרת, זה הכוונה כבני מרון. ביום הדין דנים אחד-אחד. מה העיקרון של אחד-אחד? כי אנחנו תמיד הרי מסתכלים על עצמנו, אני אומר, תשמע, אני לא צדיק גדול, לא רשע גדול, אבל בסך הכל אני בסדר. זה תמיד התחושה שלנו. אנחנו תמיד מסתכלים עלינו באופן יחסי. בראש השנה כשעומדים בדין, בורא עולם דן אותנו כאילו אנחנו האדם היחיד בעולם. אין עולה, אין בני אדם, יש רק אתה. אנחנו תמיד, תראה, בסך הכל, איזה סך הכל? איפה הסך הכל? אין הכל פה, יש רק אתה. ואז בודקים אותנו, מה עשינו, מה לא עשינו. אין יחסיות, אין על מי להישען. אין חבר'ה, אנחנו לבד. כבני מרון, דנים אחד-אחד. טוב, זה פירוש אחד בגמרא. ריש לקיש אמר, כמעלות בית מרון. יש מקום שנקרא בית מרון, וזה כמו המעלות שלו, מה זה? זה מקום שיש תאום מצד אחד ותאום מצד השני, ויש שביל צר. בשביל הצער הזה אפשר לעבור רק אדם אחד, אפשר לעבור שניים. אז שם אומרים אחד-אחד, אז כבני מרון הכוונה אחד-אחד, כמו מעלות בית מרון, בני מרון, מעלות בני מרון. טוב, בסדר. אמר רב יהודה, אמר שמואל, כחילות של בית דוד. חילות בית דוד היו יוצאים, היו הולכים שורות-שורות, טורים. אחד, שתיים, שלוש. והטור תמיד זה אחד-אחד, לא זוגות, לא שלשות. אחד-אחד. אז... וזה מרון, מרון של מרות. חשובים, החיילים של בית דוד, חשובים. הם הולכים אחד-אחד. בקיצור, שלושה פירושים מה זה בני מרון. כמו כבשים, אמרנה, מרון מלשון אמרנה, כבש, מלשון מעלות בית מרון, או חילות בית דוד. ואנחנו נשאל, מה עכשיו שלוש תירוצים? מה זה בני מרון? אחד-אחד. פשוט, זה היה הפואנטה כאן, אחד, אחד, כבשים, חיילים, בית מרון, המעבר הצר הזה, בשביל מה הדוגמאות, מה עכשיו העיסוק הזה, מה זה כזה, המוראים יכולים לבזבזים זמן על דקדוקי מילים, תגיד, אחד, אחד, זה הסוגיה העקרונית, יום הדין, אחד, אחד, לא יחסיות, לא בודקים אותי ביחס, אלא אותי מול עצמי, זה מה הרעיון פה, תגיד ככה, מה זה?
וכאן מגיע ההסבר. בעצם השלוש דוגמאות האלה, הן מדברות על הסוגיה הזאת, אני רוצה להיות ראשון בדין. איך אני מגיע ראשון לדין? לא רוצה להיות מאחרונים. שאז חרון אף כבר קשה, כבר לא מבטרים על שום דבר. כשהראשון אומר, טוב, בסדר. אבל מגיע השלב שכבר עמידה הדין מתוחה, כבר אין משחקים, אומרים לו, אתה עשית, אתה לא בסדר, גם אתה לא בסדר, ישר חותכים, שלא נדע. אנחנו זקוקים לרחמים, איך עושים את זה? אומרת הגמרא, תירוץ ראשון, כבני אמרנה, כמו כבשים. כבשים, כולם רוצות לצאת. מי תצא ראשונה? יש הרי דוחס שם. הכבשים החזקות, העילים, מה שנקרא, החזקים, הם דוחפים והם יוצאים. וכל החלשים נשארים בסוף. עצה ראשונה למי שרוצה להיות ראשון ביום הדין זה, תהיה צדיק. צדיק, שמים אותו ראשון. טוב, אולי אתם, לי זה לא עוזר, אני... לא. אבל זה אפשרות ראשונה, איך אפשר להצליח, להגיע ראשון לדין. להיות פשוט צדיק, להיות חזק. אז אתה שווה את זה, נותנים לך את זה. את הפריבילגיה הזו. תירוץ שני אומרת הגמרא, לכל אלה שהם לא צדיקים. כמעלות בית מרון, יש מקום שהדרך היא צרה. אפשר לעבור אחד אחד. אז מי עובר ראשון שם? מי שחזק? לא. שם זה לפי תור. מי הראשון בתור? מי שהגיע ראשון. אחד אומר, אדוני, אני פה בין שבע כבר מי אני פה. אתה הגעת אחריי, בבקשה לעמוד מאחורה. יש תור. מי שהגיע ראשון. אנחנו כבר נמצא עכשיו כבר בשלהי אלול כבר. יש כאלה שאצלהם הראש השנה מתחילים להתכונן אליו מהראש השנה הקודם. שנה שלמה. עם העובדים. יש כאלה, איך אומרים, אצל אשכנזים, תקיעת שופר, ספרדים, סליחות, ראש חודש אלול, מתחילים להתעורר, אורו ישנים, משנתכם, להתעורר, להגיע ראשון, צריך להגיע ראשון למעבר. למי שעדיין לא יתעורר, יש עוד אפשרות להגיע ראשון. אני לא צדיק, אז אני לא יכול להגיע ראשון ליום הדין. לא התעוררתי בזמן. הגעתי האחרון, בקושי התעוררתי ב-18 של מוסף, בתקיעות התעוררתי, אולי, נגיד. מה בכל אופן? אני רוצה עדיין להיות מאלה שמגיעים ראשונים. זה התירוץ השלישי של הגמרא, כחילות בית דוד. המפקד מגיע ומסדר את החיילים בשורה. אז בצבא יש תפקידים. כל חייל יש לו תפקיד אחר, זה בשדה הקרב. אבל כשעושים מסדר, מעמדים את החיילים, המפקד אומר, אתה הראשון, אתה תעמוד שני, אתה שלישי, אתה תעמוד בסוף. למה אני בסוף? לא רוצה לראות אותך. תעמוד בסוף. אל תלימו לו פרצוף. המפקד מסדר את אלה שלפניו, את אלה שהוא אוהב, את החברים שלו, את אלה שהוא אוהב אותם. מה שנקרא, אלה שמוצאים חן בעיני המפקד, הוא שם אותם לידו, את אלה שהוא לא אוהב, הוא שם בסוף. אם רוצים להיות אלה שהשם אוהב אותם, ולא בגלל שהם צדיקים. זאת אומרת, הוא נושא להם חן, מוצא חן בעיניי. מוצא חן, תמיד אני אומר, כתוב, חן זה מלשון חינם. הוא מוצא חן בעיניי, למה? מה זה מוצא חן? תגיד, מה מצאת בו? מה הוא חכם, הוא אדיב, הוא נחמד? לא יודע, הוא מוצא חן. חן זה חינם, לא יודע, אני אוהב אותו. אנחנו רוצים שבעולם יאהב אותנו בלי סיבה, בלי סיבה, בלי שום סיבה. לא מגיע לי, אבל אני רוצה להיות ראשון. איך עושים את זה? פה כתוב אלה שזכות הרבים תלויה בהם. אלה שזכות הרבים תלויה בהם. לפעמים בן אדם מרגיש שיש לו איזה אבא חולה, אמא חולה, או במשפחה, בן זוג, משהו. והוא מטפל בו. באמת צועד אותו, מטפל בו, ומכין לו, ומכין לו. הוא מרגיש בלב, אני בלעדיי, הוא היה מת מזמן. אני מחזיק אותו. זה נראה לא ככה במבט שלו בעולם הזה, כי הוא מחזיק אותו. אבל יכול להיות שאם יראו לו בשמיים, יראו לו, תשמע, אתה עם כל המעשים שלך, אתה מזמן כבר היית צריך ללכת. אבל יש בעולם יהודי או יהודייה בעלי איסורים ויש להם זכויות, סובלים. מישהו צריך לטפל בהם. אפשר להביא איזה פיליפיני שיעשה את זה. אבל אתה עושה את זה טוב. אז משאירים אותך בגללו. אז זה לא שאתה מחזיק אותו, אלא הוא מחזיק אותך. אתה פה בגללו, לא הוא בגללך.
למה אתה אומר, כן, אדם יש לו משפחה. הוא אומר, אני מחזיק את המשפחה שלי. אולי המשפחה שלך מחזיקה אותך. אולי לוקחים אותך מזמן כבר. אבל מה, אתה חושב שאתה מחזיק אותם. כל מה שאתה, אתה נשאר פה בזכותם. מגיע להם בעל, מגיע להם אבא, מגיע, מי יודע, מי יודע? מי יודע מי מחזיק את מי? אדם שזכות הרבים תלויה בו. אדם מגיע למקומות, כן. אדם מגיע לבית כנסת. והוא עוזר שם, שם יד. יש אדם שמגיע לבית כנסת, הוא מכבד את הבית כנסת. אנשים רואים אותו והוא משרה סובבה של מכובדות. אנשים, נתן לה תחושה של בית כנסת פה. הרבה אנשים נרתעים בזכות ה... הוא יכל להיות אחד שמדבר ומזלזל, ואלו, אלו, צחוקים. הוא עושה את הבית כנסת כמו מועדון. ויש אחד שההפך, הוא נותן אווירה, לא צריכים להעיר לאנשים. כן, בלי להעיר. הוא בנוכחות שלו המכובדת תפילה, וזה, מי שומע לו, אלו זה, בוא, תגיד על זה, אחר כך. הוא נותן אווירה, הוא מזכה את הרבים. יכול להיות שמשאירים אותו כי צריך מישהו בבית כנסת שיעשה את זה. יכול להיות. צריך מישהו בבית כנסת שיעשה את זה. משאירים אותו בגלל זה. הוא בישיבה, הוא בבניין, יש איזו אלמנה מבוגרת. הוא היחיד שאומר לה בוקר טוב כשהוא רואה אותה. אף אחד לא סופר אותה. והיא, זה מחיה אותה כל פעם שהוא מחייך אליה, אומר לה בוקר טוב, מה שלומך גברת, מה זה? הוא עוזר לה בכלל, לא יודע. יכול להיות שהוא נשאר פה בשביל הבוקר טוב פעם בחודש שהוא רואה את השכנה שלו. יכול להיות. אפשר לדעת. זכות הרבים תלויה בהם. כאלה אנשים בורא עולם אוהב. אין להם, מצד עצמם לא מגיע להם להישאר פה. אבל בורא עולם אומר, אותו אני רוצה, אותו אני צריך, לא מה שמגיע לו. מגיע להם שהוא יישאר. מגיע למישהו אחר שהוא יישאר. אז משאירים אותו. יש את הצדיקים, אלה הכבשים, החזקות, הם במעשיהם, בכוח מעשיהם, מגיע להם לצאת ראשונים. יש את האלה שהגיעו מוקדם, התכוננו, חזרו בתשובה, התעוררו, התכוננו לראש השנה, לא נפלו לתוך ראש השנה, התכוננו. ומי שלא מזה ולא מזה, אז הוא כמו החיילים, שהמפקד הוא מוצא חן בעיניו החייל הזה. איך מוצאים חן בעיני בורא עולם? חן, חינם, לא שמגיע לו. צריך אותו. לא מגיע לו. בכוח מעשיו שלו לא מגיע לו להיות כאן. אבל בגלל מישהו אחר, משאירים אותו כאן. אז משאירים אותו. ולכן זה גם עוד עצה, עוד עצה טובה ליום הדין. אנחנו לפעמים, כן, מה אני פרייר, מה אני פרייר, מה אני פרייר. לך תדע, בזכות הפרייר הזה שהיית פה או שמה או שמה, זכית לעוד שנה. אנחנו אף פעם לא יודעים. אנחנו אף פעם לא יודעים. אין לי כוח לזה, אין לי כוח לזה, הוא כל הזמן מתקשר אליי, הוא כל הזמן רוצה ממני, והוא כל הזמן... לך תדע, אתה חושב שאולי אתה פה בגללו. מגיע לו מישהו, מגיע לו, ואתה מאיר לו פנים, אתה תישאר פה בזכותו. אז זה לעצות לזכות ליום הדין. אז היום דיברנו, כן, על כל מיני דברים שהם... אנחנו, אתה יודע, אני אומר, אנחנו לא אנשים גדולים. אולי אתם כן, אבל... ממרום קוטנינו, כן? יש לנו השגות גבוהות מאוד בקטנס, בקטנות. אנחנו מומחים לשטויות. מומחים לשטויות, אנחנו... אבל אנחנו גם, ראש השונה זה גם בשבילנו. זה לא רק לצדיקים. אנחנו מגשים לתפילה, אבל לא כולנו יודעים את כל פירושי המילים. לא לכולנו יש את הריכוז ואת המקום המתאים ואת האווירה התומכת שעוזרת לנו. לא כולנו גדלנו על זה, לא. אבל אנחנו עדיין רוצים לחטוף. והיום הזה זה גם בשבילנו, זה כל אחד. אז השיעור שלנו היום קצת נקודות אור. מה יהיה ביום הזה? יום דין. על מה? על השנה הבאה. על השנה הבאה. על כל הדברים. קטן כגדול. זה מה שהולך להיות. ספרם של צדיקים שזוכים לחיים, בתוך הספר הזה יש גם צדיקים וגם רשעים. יכול להיות שצדיקים כי הם צדיקים שמה, והרשעים כי יש להם מעשים טובים שמגיע אליהם שכר בעולם הזה. זה ספר אחד. יש ספר השני ששם זה כל האיסורים וגם מוות השם ישמור. ושם יש גם צדיקים וגם רשעים. כל אחד מהסיבות שלו למה הוא הגיע לשם. צדיק. כדי להזדקך. רשע גמור, יכול להיות שהוא שם כמו גמור, די. סיים, זהו. הגיע הזמן להוריד אותו סוף סוף. זהו, שני ספרים. זה מה שקורה בראש השנה. בינוניים, תלויים ועומדים. אנחנו זה הבינוניים. בינוניים בעברית פשוטה זה אלה שלא סגורים על עצמם. אנחנו לפעמים מאוד מאוד טובים. לפעמים חלילה הפוך. אנחנו כאלה...
אז מה אנחנו? אנחנו פה, פה אנחנו כזה, אנחנו בינונים, תלויים ועומדים. תלויים ועומדים, זה עשרת ימי תשובה. אנחנו מחכים ליום כיפור. בעזרת השם, שבוע הבא נעשה, בעזרת השם, כבר התחלתי להכין את השיעור הזה, שיעור על, שמדבר על ראש שנה ויום כיפור, על כל המערכת. יותר, יותר על, על היום עצמו. אנחנו מדברים יותר על ה... אז זה ראש השנה. מי שיגיד, מה כבר עשיתי? אוהו, כל מעשה קטן כגדול, השם ישמור מה זה יכול להיות. לדברים טובים וחלילה להפך. הקדמות ליום הדין. קודם כל לבוא עם הכרת תודה. לפני שמגיעים עם הבקשות. לפני כל ה... מה לא היה בסדר השנה. קודם כל, כל מה שבסדר. לא הגיע לנו כלום ושום דבר. תודה רבה על מה שיש. אנחנו פה. אנחנו פה, עומדים, ברוך השם. הגענו לראש השנה, עומדים וניצבים. רק מקורונה יש 7,000 איש שכבר אינם. השנה האחרונה, שנה וקצת. חלקנו כבר היו חולים מקורונה ועדיין על הרגליים, ברוך השם. יש הרבה על מה להודות, הרבה. כשכתוב אילופינו מלא שירה קיים, ולשנונו רינה כהמון גלב, זה לא פרפרזות, זה אמיתי, זה פשוט, זה על כל רגע, על כל שנייה, על כל פסיק. אז קודם כל הכרת הטוב. וככל שהכרת הטוב שלנו גדלה, היא צריכה לשבת גם עם הרבה בושה. מה נתתי בשביל כל הסיפור הזה? מה תרמתי להפקת ענק הזאת? אני שווה את כל זה? לבוא עם בושה, בושה. הבושה הזאת היא שמתבייש, מוכלים לו. מוכלים לו. איך זה עובד? עובד, מה זה משנה? צריכים ללמוד. יש הסבר, פשוט אפילו. אבל זה עובד, שווה. פשוט להתבייש. אני בטוח שלכל אחד יש על מה להתבייש. יש, יש על מה להתבייש. יש, יש על מה להתבייש. ככל שנתבייש יותר, נכיר תודה יותר. ככל שנכיר תודה יותר על מה שקיבלנו, נתבייש עוד יותר. זה, זה מזין, אפשר, אפשר להרהר בזה, אם לא כמה שניות, כמה דקות. זה רק טוב יעשה לנו ליום הדין. רק טוב, רק טוב. בלי עכשיו לחשוב על עבירות, זה לא יום שמזכירים עבירות ולא זה. פשוט במובן הכללי, להתבייש, לעמוד מול בורא עולם, לעמוד ל-18, לעמוד מולו. בורא עולם אין לי פנים. אני מתבייש לעמוד פה. עם מה באתי? אני מתבייש, אני מתבייש. בלי לפרט, פשוט מתבייש. התחושה, הרגש הזה, הרגש הבריא של בושה. והעצות לזכות ליום הדין, שיש פחות מ-24 שעות, אבל כל אחד יחשוב, כן? איפה בעולם הקטן שלו זכות הרבים יכולה להיות תלויה בו? כי להגיע ראשון לדין בזמן שהרחמים עוד גדולים ולקבל דין ברחמים, זה או צדיקים גמורים, ככל שצדיקים יותר, או ככל שהתכוננו יותר, ואם אין לנו את שני אלה, אז מה? לפחות שזכות הרבים תהיה תלויה בנו. כל אחד יחשוב עצמו, איפה הוא יכול לקבל על עצמו בתוך העולם הקטן שלו? שיהיה שווה להשאיר אותו, אם לא בשבילו, בשביל אלה שסביבו. שיהיה שווה להשאיר אותו. ושווה להשאיר אותו במצב טוב, שהוא יוכל גם להועיל לאלה שמגיע להם. במצב מיטבי. זה עצות גדולות ליום הדין. הלוואי ונזכה. שיהיה לכולנו כתיבה וחתימה טובה. תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה, אמן.